דברים שאני אומרת כשאני חוזרת הביתה לטורנדו שלי. כמה התגעגעתי. מושלם. איזה כיף לי. טורנדו, תעשה לי ילד. סתם, את האחרון אני לא באמת אומרת. טורנדו מציעים לכם את טורנדו לג'נד. מזגן מדהים, ועוד נותנים לכם ראש שקט עם 5 שנות אחריות. כדי להתמודד עם הקיץ הישראלי, אתם צריכים טורנדו. אז התקדמו לטורנדו ותהנו מ5 שנות אחריות. טורנדו, מזגני חוטי לחיים.